ערב טוב נשים יקרות. אני רוצה לברך אותנו בסייעתא דשמיא שכולנו נזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים בריאים במהרה בימינו אמן. אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גלעדי במהרה יבוא למשיח דוד, אליהו נביא זכור לטוב. שנזכה בסייעתא דשמיא לראות במניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. כי עין ברנו ושוב בני ציון, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב חדש ימינו כקדם. בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, שנזכה בעזרת השם ומשיח עכשיו ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. השיעור לעילוי נשמת רבי חיים יוסף בן דוד ברחל עליו השלום תשמתו הצורה בצורה חיים, לעילוי נשמת דוד בן אפרים הנולד מאוסנת עליו השלום תשמתו הצורה בצורה חיים, לעילוי נשמת אלחננאל מרדכי בן רחל עליו השלום תשמתו הצורה בצורה חיים, לעילוי נשמת לוי בן חנה עליו השלום תשמתו הצורה בצורה חיים, לעילוי נשמת יהודית פאול בת אורית עליה השלום תשמתו הצורה בצורה חיים, ובסייעתא דשמיא לעילוי נשמת מלכה בת אברהם ולעילוי נשמת דבורה בת יעקב עליהן השלום תשמתן צורה בצורה חיים, ובעזרת השם לכל מי שצריך, לילד בן ה-18 עליו השלום תשמתן צורה בצורה חיים, וכל מי שצריך בעזרת השם, ובעזרת השם לכל מי שאין מישהו אמר עליו קדיש, שכולם יזדקו איתנו, ברכם תארם רחמי צדקתך תמיד גמלם, ובסייעתא דשמיא לרפואה שלמה של כל, לרפואה שלמה של כל עם ישראל, בעזרת השם, שלום עלינו ועל כל עם ישראל, לכל העולם כולו בעזרת השם, ביניהם בעזרת השם, רפואה שלמה לאניטה, לשרה רחל בת חסיד השרה, ובעזרת השם רפואה שלמה לברכה בת מרים, רפואה שלמה ליוסף בן מדלן המלכה ולאשתו בעזרת השם, לרפואה שלמה בעזרת השם לכל עם ישראל ולכל מי שצריך מאלף עטף, גם לאימא של דבורה בעזרת השם רפואה שלמה, לכל מי שצריך, כל הרשימות בעזרת השם. אנחנו בנות יקרות בשבעה שבועות של נחמה, והתחלנו כבר בשבוע שעבר, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא בעצמו שבת נחמו מנחם אותנו. ואנחנו רואים שפרשת עקב בסייעתא דשמיא אומר הקדוש ברוך הוא בהפטרה, שזה פרשת עקב, ההפטרה זה ישעיהו פרק ממתת, אנחנו רואים ההפטרה מתחילה, ותומר ציון עזבני השם והשם שכחני. אומרת ציון שמרגישה, עם ישראל, כנסת ציון מרגישה שהקדוש ברוך הוא עזב אותה, ואנחנו מרגישים שכאילו הקדוש ברוך הוא שכח אותנו, השם לא עזב אותנו, הוא לא שוכח אותנו. אומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, התשכח אישה עולה מרחם בן ביטנה, גם אלה תשכחנו. אומר הקדוש ברוך הוא, יכולה אישה לשכוח את התינוק שלה, יכולה לשכוח את העובר ברחם אמו, אומר גם זה יכול לקרות, גם אלה תשכחנו, ואנוכי לא אשכחך, אבל אני לא אשכח אותך. תארו לכם מה זה, הן על כפיים חכותך, חכותיך, חומותייך נגדי תמיד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני על כפיים אשא אותך, חומותייך לנגדי תמיד. בנות יקרות, אנחנו מתחילים, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, כתוב בין ישעיהו פרק נון א' פסוק י' ב', אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בכבודי ובעצמי נותן לכם נחמה, אומר ריבונו של עולם. אז אנחנו עכשיו בואו נלמד איך הקדוש ברוך הוא אנחנו ניכנס ממש קצת לעומק, לעניות דעתי מה שנתן לי השם יתברך, אני רוצה לחלק איתכם בעזרת השם. תראו, בפרשה הראשונה בשבת נחמו, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. אנחנו רואים כבר פה רמיזות של הקדוש ברוך הוא, איך תגיע הנחמה בסייעתא דשמיא. נחמו בגימטריה, נון זה 50, ח' זה 8, מ' זה 40, ו' זה 6, ביחד זה 104. בסייעתא דשמיא 104 זה בית פעמים בן. אתם זוכרים שרבי חיים פלאג'י זכותו תגן עלינו אומר שאדם שרוצה לזכות בזרע בר קיימא שייתן בית פעמים בן, זאת אומרת 104 שקלים או דולרים שייתן לכולל, לתלמידי חכמים בעזרת השם בשבועות, שייתן את זה לפני שבועות, ואז הקדוש ברוך הוא יזכה אותו בבן חכם בסייעתא דשמיא, גדול בתורה בסייעתא דשמיא.
זה הסגולה של רבי, של רבי חיים פלאג'י, לתת כסכום 104 בסייעתא דשמיא לתלמידי חכמים לפני שבועות, לכבוד שבועות בעזרת השם, וזה מזכה בזרע בר קיימא דורש למבורך. ו-104 זה פעמיים בן, בית זה 2, נון זה 50, ביחד זה 52, כפול 2 זה 104. נחמו, נחמו עמי, זאת אומרת זה פעמיים 104, פעמיים 104 זה 208. 208 כמניין יצחק. יצחק, י' זה 10, צדיק זה 90, ח' זה 8, קוף זה 100, ביחד 208. 208 יצחק כמניין 8 פעמים, 8 פעמים, י' כ' ו' כ' שזה 26, י' זה 10, האות ה' זה 5, יש לנו פעמיים 5, זה עוד 10, זה 20, ו' זה 6, זה 26. י' כ' ו' כ' זה 26, 26 כפול 8 זה 208 כמניין יצחק. אנחנו רואים שיצחק הוא פנחס בסייעתא דשמיא. פנחס, פי זה 80, י' זה 10, נ' זה 50, ח' זה 8, ס' זה 60, זה 208. מדוע רומז לנו כאן הקדוש ברוך הוא את יצחק? כי באחרית הימים, כשהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בא לגאול אותנו, לכן הגאולה תהיה גאולת עולם. כי זה הקדוש ברוך הוא, לא בשר ודם בא לגאול אותנו. משה רבינו ואהרון באו לגאול אותנו, אסתר ומרדכי באו לגאול אותנו. עכשיו בסייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מגיע ומביא את משיח למלוך על כל העולם. לכן באחרית הימים כשהדינים, ואנחנו רואים איך הדינים נעשים לא עלינו קשים, ואנחנו רואים שלא עלינו יסורים, רודפים יסורים בכל העולם, אם זה איתני הטבע, אם זה שלא נדע, בכל בית ובית יש משהו. כי אנחנו משתתפים עכשיו בצער של השכינה, בצער של משיח. ואנחנו רואים שיצחק באחרית הימים שמידתו היא דין, שעבד את בוראו במידת הדין. ובין הכוונה היא בסייעת הדשמיא על השם י' כ' ו' כ', שנרשם בסייעת הדשמיא, ה' נרשם בה' והו' בו', אז כמניין בין בסייעת הדשמיא, בין זה מלכות בסייעת הדשמיא, ואנחנו באנו לתקן באחרית הימים מלכות דה מלכות, בזה אנחנו נמצאים. ויצחק שמידתו היא דין בא לסנגר על עם ישראל, ועברנו על זה כמדומני, זה היה שבוע שעבר בגמרא מסכת שבת דף פיתת עמוד ב' בסייעתא דשמיא כתוב, כי אתה אבינו, ישעיהו פרק סמך ג', כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו וישראל לא הכירנו, אתה השם אבינו גואלנו מעולם שמך. אנחנו זוכרים שאומרים עם ישראל ליצחק אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו וישראל לא הכירנו, ואז הם אומרים, אתה השם, אבינו גואלנו מעולם שמך. למה? כי לעתיד לבוא, יאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, בניך חטאו לי, אומר לפניו, ריבונו שלנו, ימחו על קדושת שמך. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, אברהם אבינו אומר, שומע שבניו חטאו לפני הקדוש ברוך הוא, אומר לו, ימחו על קדושת שמך, לא עלינו חס ושלום. הולך ליעקב אבינו, אומר לו, אומר הקדוש ברוך הוא, חושב בדעתו, יעקב אבינו היה לו צער גידול בנים, בטח יהיה לו חבר על הבנים שלו, לכן לצער גידול בנים אפשר שהוא דבעי רחמה עליהו, אמר לבניך חטאו, אמר לפניו ריבונו שלם ימחו על קדושת שמך, אומר לו אותו דבר יעקב אבינו, לכן כי אברהם לא ידענו וישראל לא יכירנו. פונה הקדוש ברוך הוא ליצחק, אומר לו בניך חטאו לי, אמר לפניו, ריבונו של עולם, בניי ולא בניך, בשעה שהקדימו לפניך נעשה לנשמה, קראת להם בני בכורי. עכשיו, בניי ולא בניך, ועוד כמה חטאו, אומר לו, ריבונו של עולם, כמה חטאו. אומר לו, כמה שנים הם חיים? אומר על זה דוד המלך, ימי שנותינו, 70 שנה, ואם בגבורות, 80 שנה. בסייעתא דשמיא, אומר, בתהילים דוד המלך. אומר לו, כמה שנים בממוצע חיים? 70 שנה? בפעמון בממוצע חיים 70 שנה, אם מאריכים ימים 70 שנה, ימי שנותנו 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, זה החלק הנמוך של הפעמון, או ימי זה 60, בין 60 ל-80 שנה, כשהממוצע הוא 70 שנה. אומר לו בסייעתא דשמיא, אומר לו, עד גיל 20 הם לא ברי עונשין, בית דין שמעלה לא שופט אותם, עד גיל 20, למה? כי עד גיל 13 הם תחת החסות של ההורים שלהם, כל החטאים שלהם באים כלפי האבא והאימא. מגיל 13 עד 20, הם בגיל טיפש 13,
לא לחינם קוראים לזה טיפש עשרה. הם לא נשפטים בבית דין של מעלה, מגיל 20 הם נשפטים. זאת אומרת, אם הם חוזרים על השטויות שעשו בגיל הטיפש עשרה, שלא נדע, אז מוסיפים להם את זה בגיל 20. אבל אם לא חזרו ועשו תשובה, זה לא נחשב להם באותו זמן. לכן בנות יקרות הוא אומר כך, 70 פחות 20 שנה שהם עדיין לא בריא עונשין, זה 50 שנה. אומר לו ריבונו של עולם, אם נבדוק את כל השעות שהם ישנו בהם במשך כל ה-70 שנה, זה 25 שנה, מצטבר ל-25 שנה. נוריד 50-25, נשארו 25 שנים. אומר לו ריבונו של עולם, עכשיו כמה זמן תפילה, אכילה, הלכו להתפנות בבית כיסא, כל זה ביחד 12 וחצי שנים, כשבודקים ב-70 שנה שאדם חי. אז יש לנו 25 פחות 12 וחצי שנים, נשארו 12 וחצי שנים. אומר לו ריבונו של עולם, פל גאלה עליך. אומר לו, החצי יהיה עליי וחצי יהיה עליך. והוא אומר, ואם בסייעתא דשמיא זה קשה הקדוש ברוך הוא, אז הכל אני מוכן לקבל על עצמי. אומר יצחק, שומעים את זה בני ישראל ומתחילים להלל את אברהם אבינו, אומרים לו, כי אתה אבינו, אתה אבינו, אמר להם יצחק, עד שאתם מקלסים לי, קלסו לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, במקום שתודיעו לי, אל תודו לי, תדעו לקדוש ברוך הוא שהסכים לקבל את הטענה שלי, שהייתי סנגור עליכם והסכים לקבל את הטענה שלי. ולכן בסייעתא דשמיא כתוב בפסוק לאחר מכן, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו וישראל לא הכירנו, אתה השם אבינו גואלנו מעולם שמך. אז בסייעתא דשמיא אנחנו רואים, כמו שרמז לנו כאן, מרומז בנחמו נחמו עמי, שהקדוש ברוך הוא זה שהולך בסייעתא דשמיא לגאול את עם ישראל. יצחק הוא יסנגר שמידתו הדין מסנגר על עם ישראל. מדוע בסייעתא דשמיא? כי הגאולה, אנחנו כבר נמצאים בזמן של דינים ואנחנו רואים את זה. בעזרת השם שגם בביתה יבחי שינה. ואז אנחנו רואים את פנחס. מי זה פנחס? פנחס זה אליהו. אנחנו יודעים שקראו חז"ל אליהו ארבע. למה אליהו ארבע? כי אליהו כולל בתוכו את פנחס ואת נדב ואביהו. פנחס שבסייעתא דשמיא תיקן את נדב ואביהו, שהלך ונלחם ולקח את הרומח עם חרב, עם שתי פיפיות, ודקר את זמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון, וכוזבי בת צור, ראש בית מדיין, ודקר אותם, את שניהם ביחד בשעת מעשה, כשהיו אינטימיים בשעת מעשה, כי היה אסור לו להיות עם אישה לא יהודייה. ואנחנו רואים שהזכיר הלכה לפני רבו בסייעתא דשמיא, בכדי לתקן את נדב ואביהו, שגם קבעו הלכה לפני רבם, לפני משה רבינו ואהרון. ואנחנו רואים שהם מתעברים בו ונותנים בו את האומץ לפנחס לעשות את מה שעשה, ואז גם יצחק מידת הדין נכנסת בו, ולכן נוסף לפנחס יוד, ובזכות זה הוא 208 בגימטריה, להורות לנו שגם יצחק נכנס בו. ואנחנו רואים שם מבשר הוא אליהו הנביא בסייעתא דשמיא, ואליהו שהוא מניין בן, לכן בסייעתא דשמיא נחמו זה פעמיים בן, א' זה 1, למד זה 30, י' זה 10, ה' זה 5, ו' זה 6, ביחד זה 52, שזה מניין בן. אליהו הנביא כולל את שמו של הקדוש ברוך הוא, אומר על זה הבן איש חי, שאליהו הנביא, תמיד אנחנו אומרים את זה ביחד, כי אז אנחנו מזכירים את שם השם, אתם רואים כל בתחילת אליהו, ואז יש את האות י', את האות ה' ואת האות ו', ואחר כך האות ה' מהנביא, ביחד זה י' כ' ו' כ', שם השם מלא. ואנחנו יודעים שאליהו משלים על ידי עשיית שלום בין הקדוש ברוך הוא לאביהם ולאמיס, לכנסת ישראל, כמו שפנחס עשה שלום בין כנסת ישראל לאביהם שבשמיים לקדוש ברוך הוא, ובזכות זה נעצרה המגפה, ולכן הוא נתן לו את בריתו שלום בסייעתא דשמיא, שיהיה שלום באבריו, והוא חי לעולמים בסייעתא דשמיא. אליהו נביא לעולמים, יצא בשרה השמיימה, והוא מלאך עם הגוף. ולכן בנות יקרות, אנחנו יודעים גם כשאליהו הנביא משלים את כיסא הכבוד ואת שמו של הקדוש ברוך הוא, כי יד על כיסא המלחמה להשם בעמלק מדור דור,
וכיסא חסר האלף, הנה האלף של אליהו, ושם השם חסר את הוו ואת האות ה', שזה הוו ק' של השם, ואנחנו רואים פה לי, והייתם לי סגולה מכל העמים, שזה השבועה של הקדוש ברוך הוא, שעם ישראל לעולמים יהיו סגולה לקדוש ברוך הוא מכל העמים. זאת אומרת שאנחנו מבחור ישראל לעולמי עולמים בסייעתא דשמיא. ואז אנחנו ממשיכים ורואים באיזה חודש הקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל, וכתוב נחמו נחמו עמי ראשי תיבות בסייעתא דשמיא, נון נון ועין, נון זה 50, עוד נון 50 ועין זה 70 ביחד, זה 170, זה קוף עין, קוף עין זה חודש ניסן, בניסן יגלו וניסן עתידין להיגאל, נון זה 50, יוד זה 10, סמך זה 60, עוד נון זה 50, 170, בניסן יגלו וניסן עתידין להיגאל. ניסן זה בגימטריה מקל, בזכות מי נגלים? בזכות אברהם, יצחק וישראל, שסופי תבות, אברהם מסתיים במם, יצחק בקוף, ישראל בלמד, שזה השם הגבוה יותר של יעקב, בסייעת הנשמע, השם הרוחני הגבוה יותר, ויש לנו מם, קוף ולמד, במקלי עברתי את הירדן, בזכות האבות. מקל ניסן זה יוד פעמים, טוב, טוב, תת זה תשע, וב זה שש, בית זה שתיים, ביחד זה 17, 10 פעמים 17, זה מקל, זה ניסן בעזרת השם, ומה זה טוב, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב, הוא אומר שלמה המלך במשלי, ולכן בנות יקרות, בעזרת השם טוב זה תורה, אז בזכות עם ישראל, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובי, בזכות עם ישראל שלומדים את התורה של הקדוש ברוך הוא, בסייעת הנשמה, מה זאת אומרת את התורה, למדנו כשלמדנו, התחלנו תומר דבורה של רבי משה קורדוברו, בסייעת הנשמה, בשיעורים הראשונים, דיברנו על זה שהמטרה של לימוד התורה וקיום המצוות הוא לעדן את הנפש, בכדי שאנחנו ראוי שאדם ידמה לקונו, זאת אומרת במעשים של הקדוש ברוך הוא, במידות של הקדוש ברוך הוא. ולכן בסייעתא דשמיא, כשאדם לומד תורה, באמת התורה של הקדוש ברוך הוא, ולא לומד תורה בשביל להדיר את השם שלו עצמו, אלא ממש לשם שמיים, אז גם המידות שלו מתעדנות, והוא מקבל מידת הענווה, והוא יודע את מקומו בעולם הזה. הוא יודע שכל העולם הזה נברא בשבילו, והוא עולם קטן שמכיל את כל העולם, אבל הוא יודע בסייעתא דשמיא שכלפי הקדוש ברוך הוא קטן מאוד בעולם הזה. אנוכי עפר ואפר. אני תולעת ולא איש. זאת אומרת שהוא יודע שהוא קטן, יש מידת הענווה. ברגע שהוא רוכש מידת הענווה, שורה עליו רוח הקודש. אז בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים, כי לקח טוב, נתתי לכם תורתי, אל תעזובו, תורה של הקדוש ברוך הוא מביאה לעידון הנפש. יתרה על כן, הסופי טובות, זה נחמו, נחמו עמי, זה וו, ועוד וו ויוד, יש לנו וו זה שש, עוד וו שש, 12 ועוד יוד, זה 10, זה 22, על ידי התורה שנכתבה בחבית אותיות הקודש בעזרת השם, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו פה סימנים ברורים, ואנחנו רואים, יאמר אלוקיכם, זה יוד א', ויוד א', יוד זה 10, א', א' זה 1, שזה 11, ביחד בסייעתא דשמיא, זה וו ק' שחסר בשם השם, כי וו זה 6, ה' זה 5, ביחד זה 11, זה מה שחסר בשם השם. ולכן בסייעתא, ואתם זוכרים במסכת בבא בתרא, דף י' כתוב בסייעתא דשמיא, שלעולם אדם שעושה מצווה צריך שתהיה המחשבה שלו לשם שמיים בעזרת השם. ואנחנו יודעים שכל אדם שנותן מילה טובה בסייעתא דשמיא לאדם אחר ועושה את המצוות מכל הלב, אז הוא מתברך ב-11 ברכות שזה יוד א', זה וו ה' בעזרת השם. בסייעתא דשמיא, אז פה אנחנו רואים ממש, זה נגיעה ממה שהקדוש ברוך הוא נתן לי לראות, נגיעה בעזרת השם, יש לנו כבר רמזים, כי בשבת נחמו הקדוש ברוך הוא בעצמו מנחם את עם ישראל. וכל השבע נחמות, כל השבע הפטרות שיש לנו עד ראש השנה בעזרת השם, בכולה אנחנו רואים נחמות מעת השם יתברך, אבל הכל גנוז בעזרת השם, בנחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. ואז הוא אומר לנו בעזרת השם, אנוכי, אנוכי, הוא מנחמכם. אנוכי, אנוכי השם אלוקיך בסייעתא דשמיא, לא אליך אלוקים אחרים. עם שתי הדיברות הראשונות שהטביע הקדוש ברוך הוא בליבם של עם ישראל, שגם מי שלא מקיים תורה ומצוות ברגע שמאירים אותו, הוא מוכן למות על קידוש השם. אז בסייעתא דשמיא, בואו נמשיך ונסתכל. בנות יקרות, אנחנו הולכים בחזרה לפרק מם, שהיה הפטרה של שבוע שעבר, שבת נחמו, ואנחנו ממשיכים.
וכתוב כך בסייעתא דשמיא, כתוב כך: על הר ציון עלי לך מבשרת ציון, הרימי קולך מבשרת ירושלים, הרימי אל תיראי, אמרי להרי יהודה הנה לוקחם. זה בהמשך בסייעתא דשמיא פסוק ט', פרק מ', פסוק ט', ישעיהו, ההפטרה של שבוע שעבר. פה אומר הקדוש ברוך הוא שתעלה מבשרת ציון, תרים קולה ובעצם תבשר על הגאולה. בסייעתא דשמיא, כמה מרגש. על הר ציון עלי לך מבשרת ציון, הרימי בכוח קולך מבשרת ירושלים, הרימי אל תיראי, אמרי להרי יהודה הנה אלוקיכם, הנה השם אלוקים בחוזק יבוא וזרוע משלה לו, הנה שכרו איתו ופועלו לפניו, כרועה עדרו יראה בזרועו, יקבץ סלעים ובחיקו יישא עלות ינהל. בשעה טובה בסייעתא דשמיא, הגיעה גאולתנו בסייעתא דשמיא. עכשיו בואו אנחנו נסתכל ונבין מי זאת מבשרת ציון. אז אנחנו יודעים בסייעתא דשמיא שיכול להיות מצב של בעיטה ואחישנה. יש גאולה שמגיעה בעת שנקבע מבראשית. בראשית דיברה אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ את תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. רוחו של משיח בעזרת השם. זאת אומרת שיש מועד שנקבע מבראשית. אבל אם יש לעם ישראל, אם יש לנו זכויות, אז אנחנו יכולים להיגאל לפני הזמן הזה. וגם אם זה מגיע בעיתה, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שגם יהיה בתוכה, ואחישנה שיבוא בעיתה עם רחמים בעזרת השם. אז אנחנו בסייעתא דשמיא רואים שיהיה שתי עיתות. כמו כן יש גם לגבי משיח. משיח בסייעתא דשמיא יכול להגיע על ענני שמיא, על ענני כבוד, ויכול משיח יגיע רוכב על חמור. ואנחנו יודעים את זה מזכריה פרק ט' פסוק ט', שמשיח יכול להגיע רוכב על חמור. אז מתי מגיע משיח כשהוא על ענני שמיא, על ענני כבוד, ומתי הוא מגיע רוכב על חמור? כשעם ישראל יש להם זכויות ועשו תשובה, הוא מגיע על ענני שמיא. וכשאין, אז הוא רוכב על החמור בכדי לגרום, שנוכל לראות את האמת מתוך החושך שאנחנו נמצאים בו. לראות שבעצם כל מה שאנחנו רואים סביבנו, זה הכל נדמה בנדמה לי, זה הדמיון שלנו. אלא רק הכל מרגע שנכנסנו לעולם, עד הרגע שאנחנו יוצאים, זה הכל מבחני אמונה. בשביל זה באנו, הכל מבחן גדול של אמונה, הכל אתגרים גדולים של אמונה בסייעתא דשמיא. ואם אנחנו שמים, בשישו עיניכם מרום, שמים את ליבנו בידיו של הקדוש ברוך הוא, ועושים רצונו בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא מצילנו מכל האתגרים שאנחנו נמצאים בהם. ולכן בנות יקרות, מגיע רוכב על החומר. אבל תדעו לכם שגם משיח בן יוסף יש שתי אפשרויות לגביו. משיח בן יוסף אמור להכין את השטח למשיח בן דוד. וכתוב, אנחנו אומרים בתפילת 18 בסייעתא דשמיא, כל יום שלוש פעמים ביום, בבונה ירושלים, תשכון בתוך ירושלים עירך, כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך, מהרה בתוכה תכין. ואז אנחנו פוז, אנחנו עוצרים רגע, ואנחנו מכוונים ומבקשים הקדוש ברוך הוא, על משיח בן יוסף, שיחיה ולא ימות על ידי ארמילוס הרשע. ולמה? כי אם יש מספיק זכויות לעם ישראל, אז משיח בן יוסף יחיה ולא יקרה לו מאומה. ואם אין חס ושלום והעבירות גוברים על הזכויות, לא עלינו, משיח בן יוסף יכול למות על ידי ארמילוס הרשע. ולכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא פה בבוני ירושלים, מבקשים בסייעתא דשמיא שמשיח בן יוסף לא ימות על ידי ארמילוס הרשע. ולכן בנות יקרות, אז גם פה יש שתי אפשרויות. הכל נעשה בשניים. כמו שאדם מורכב מגשמיות וחומריות, מרוחניות וחומריות, זאת אומרת גוף שהוא גשמי ונשמה שהיא רוחנית, וכמו שהמצוות יש בהם גם כן גשמיות ורוחנית, יש להם גם שתי דרכות, מעשה ורוחני, כי המעשה של המצווה עצמה זה המעשה, אבל יש מאחורי המצווה גם כוונה רוחנית. אם אדם זוכה ועושה את המצווה במעשה, זוכה לגוף של מלאך. זאת אומרת, הוא יוצר מלאך, והוא יוצר את החלק, את הגוף הרוחני של המלאך במעשה של המצווה. אבל אם הייתה מאחורי זה כוונה, הייתה לו כוונה מלאה לשם שמיים בעשייה, אז הוא זוכה לנשמה, לעשות נשמה לאותו מלאך, והוא זכה ליצור מלאך טוב עם נשמה וגוף בסייעתא דשמיא.
ולכן בסייעת הדשמיה גם החטאים שלנו, חטא חטא ירושלים, הם גם בשניים. כי בסייעת הדשמיה, אם אנחנו עושים, לא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, עושים את המעשה וגם את הכוונה לא לעשות את הרשונות של הקדוש ברוך הוא. עוד הפעם, יש מעשה וכוונה מאחורי זה. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים בסייעת הדשמיה שיש שתי אפשרויות. ועכשיו אנחנו יודעים של אליהו הנביא זכור לטוב אמור להגיע ולבשר לנו על הגאולה ולעשות שלום בין השם יתברך, כמו שעשה פנחס בין אבינו שבשמיים לכנסת ישראל, ככה יעשה אליהו הנביא. ואז הוא יבוא להרחיק את המקורבים בזרוע ויקרב את המרוחקים בזרוע. זאת אומרת ירחיק את המקורבים בזרוע, זאת אומרת זה אותיות שקר, שזה קוף רי שים, שהם קרובים האותיות אחת אחרי השנייה, זה עולם השקר, ומה שאנחנו רואים זה דמיון, ואנחנו לא רואים את הרוחניות שנמצאת בתוך הגשמיות שנמצאת בעולם הזה, כמו שהוא עם ישראל כשיצאו ממצרים, ולכן בסייעתא דשמיא הוא ירחיק את השקר ויקרב את האמת, שאתם מרוחקים בזרוע, כי האמת, א' זה האות הראשונה של א' ב' ת', זה האות האחרונה, ומם זה האמצע, הוא יקרב אותם שנוכל לראות את האמת ונראה שהכל זה אלוקות. שאלוקים זה הכל והכל זה אלוקים. זה מה שאנחנו נראה באחרית הימים בעזרת השם. אבל יש עוד אפשרות עכשיו, אז אם אמרנו שלכל דבר משיח בן דוד יכול לבוא על ענני ישמעיה ויכול לבוא על רחוב על חמור, ומשיח בן יוסף חס ושלום יכול לחיות עם המעשים שלנו בעזרת השם, עם המעשים שלנו יעזרו לו לחיות, וחס ושלום יכול למות בגלל המעשים שלנו והחטאים שלנו, לא עלינו. אז בסייעתא דשמיא, וראינו שיש בעיתה ובאחישנה, ובעזרת השם שם ייתן שגם באחישנה, שגם בעיתה יהיה באחישנה, יכול להיות מצב בסייעתא דשמיא, אותו דבר, גם לגבי אליהו הנביא שמכריז על הגאולה, שבא לבשר על הגאולה. ולכן כתוב, על הר ציון עלי לך מבשרת ציון, הרימי בכוח קולך מבשרת ירושלים, הרימי אל תיראי, אמרי להר יהודה, הנה אלוקיכם. אנחנו הולכים לזוהר הקדוש. כל שביעי של פסח יושבים הגברים ולומדים במחזור בסייעתא דשמיא, לומדים תורה את כל ענייני משיח. והכל, הולכים ממש במדרשים, עוברים על הכל, כל ענייני משיח בסייעתא דשמיא, מהתנ"ך, מהמדרשים ומהזוהר הקדוש. בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, שקוראים את זה כל שנה בשביעי של פסח, כתוב כך, על הר גבוה עלי לך מבשרת ציון. על הר גבוה, היי ודאי הר העברים. אתר דמשה די התקבר, זאת אומרת, הר גבוה, הכוונה היא להר העברים שמשה רבנו נקבר בו, שהקדוש ברוך הוא קבר בו את משה רבנו. שכינתה, זאת אומרת שהשכינה תהיה בסייעתא דשמיא, ככה אומר על זה בסייעתא דשמיא זוהר הקדוש, תסתלק לטמן ותבשר עלמא, השכינה תלך משם ותתחיל תבשר לעולם. אז מי מבשרת ציון? מבשרת ציון דהי חפצי בה. אתה דנתן בר דוד, אמא היא דמשיחה. מנחם בר עמיאל, והיא תפוק ותבשר, והיא בכלל דמבשרת ציון. בואו נלך בסייעתא דשמיא לפירוש הסולם בסייעתא דשמיא. אנחנו הולכים לרב אשלג בסייעתא דשמיא, זכותו תגן עלינו, וככה הוא אומר, מי זאת מבשרת ציון? הוא נותן את הפירוש של הזוהר הקדוש. זוהי חפצי בה, שהיא אשת נתן בן דוד, שהיא אמו של משיח, מנחם בן עמיאל, שהוא יצא מחלציה, והיא תצא ותבשר על הגאולה, והיא בכלל מבשרת ציון. ומה תבשר ותאמר, היינו הנה השם אלוקים בחוזק יבוא וזרועו מושלה לו, והנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. היינו שהקדוש ברוך הוא יכריז בכל הפמליה של מעלה, ויאמר להם, התאספו ודונו דין. מי שמסר נשמתו על קדושת שמי, מהו שכרו? והם יאמרו כך וכך. ומי שסבל כמה חירופים וגידופים עליי בכל יום, מהו שכרו? והם יאמרו כך. ומי שנענש בכל יום עליי, מהו שכרו? והם יאמרו כך. זה שנאמר, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו בסייעתא דשמיא. ואז אנחנו מתגשם בנו, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך, שאמר דוד המלך. עכשיו שאלה מאוד טובה, מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שאליהו הנביא הוא מבשר הגאולה.
הוא בא והוא יבשר, וכתוב בישעיהו פרק נון ב' פסוק ז', מה נאבו על הערים רגלי מבשר, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועם, אומר לציון מלאך אלוהיך, אלוהי הנביא בסייעת הדשמע, שהוא מבשר הגאולה, כתוב בפסיקת הבסייעת הדשמע, ג' ימים קודם בא אליהו, יש אומרים ג' ימים קודם, יש גם שבאותו זמן יגיע אליהו נביא ומשיח, שגאולה תהיה באחד מבית אופנים, אם זכו אחישנה, לא זכו ביתה, וכשיבוא אליהו יהיה לו, יהיה זה כדי שיהי בבחינת זכו. זאת אומרת, אליהו יבוא עם זכינו שלנו. במס, ואנחנו בעצם, כמו שכי לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזוב את התורה של הקדוש ברוך הוא, ועידלנו את, את הנפש שלנו. ועשינו רצונו של הקדוש ברוך הוא באהבת ישראל, אהבת הגר ואהבת השם בעזרת השם. ולכן כתוב כך, בחינת זכו, ואז יבוא ויבכה על החורבן, כדי שישראל שבכל העולם יבכו וישוב אל השם יתברך ויזכו, ושערי דמעה לא ננעלו, אם ננעלו דלתי נדיב, אם דלתי מרום לא ננעלו. וכתוב כך, ואחר כך משמיע שלום, וזה ביום הראשון, וביום השני בשורת טוב, משמיע ושלום, מבשר טוב, וביום השלישי משמיע ישועה, משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישועה, שלושה ימים בסייעת הדשמע, שאומר מה נבוא לרגלים, מה נבוא להערים רגלי מבשר, שגם זה מועיל הגאולה, וזה הסבר נוסף למה שאמרו בסייעת הדשמע, בפסיקתה. ואנחנו ממשיכים בעזרת השם, וכתוב כך, כן, כי כן יבכה אליהו תחילה ואחר כך מבשר ומשמיע שלום, וזה אם זכו. אז אמרנו יש, בכל יש שניים, אם זכו ואם לא זכו. אז אם זכו, אליהו הנביא מבשר, ומה קורה אם לא זכו? ואם זכו יהיה המבשר אליהו נביא, אומר מעם לא עז, אם זכו יהיה המבשר אליהו, ואם לאו תהיה אישה מבשרת, והיא חפצי בה, זאת אומרת שיש לקדוש ברוך הוא חפץ באותה אישה, והיא חפצי בה אשתו של דוד שהיא אמו של משיח. זאת אומרת, אם זכינו בסייעתא דשמיא, יבוא אליהו נביא ויבשר, בכל מקרה הוא יגיע, כי הוא צריך תועתו עם משיח, הוא צריך להמליך את משיח, אבל אם לא, המבשרת תהיה חפצי בה. הוא יגיע, אבל המבשרת תהיה חפצי בה. וכתוב ככה, ואם זכו יהיה מבשר אליהו, ואם לאו, תהיה אישה מבשרת, והיא חפצי בה אשתו של דוד, והיא אמו של משיח. זאת מבשרת ציון, על פי הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו. ולכן אמר רבי יצחק, לעתיד לבוא מה שכתוב, בבכי יבואו, בזכות הבכי של רחל יבואו, והתכנסו מן הגלות. וכתוב ואמר, פורקנם של ישראל לא תלוי רק בבכי, כשיקלו דמעות של עשיו לפני עמי. ודיברנו על זה, שאותו בכי של עשיו הביא את ישראל לגלות, ולכן אליהו יעלה לעורר את ישראל לבכות ולהתחנן לפני שני השם יתברך, אולי ירחם השם. אנחנו לא צריכים, אנחנו צריכים לבד להתעורר ולהתחנן בכדי שיהיה לנו זכויות בעזרת השם. אז ראינו, זה לעומת זה ברא אלוקים. זאת אומרת, אם זכו אליהו מבשר, ואם לא זכו, מבשרת אישה חפצי בה, שהקדוש ברוך הוא חפץ בה בעזרת השם, והיא אשתו של דוד, והיא אמו של משיח ברוחניות בסייעתא דשמיא. אנחנו ממשיכים, ואנחנו עכשיו השאלה היא, מאיפה זה מגיע? אז בואו בסייעתא דשמיא נחזור להפטרה של פרשת חוקת, חומש במדבר. ואנחנו הולכים, הפרשה של חוקת, ההפטרה של חוקת, של פרשת חוקת, היא הפטרה מספר שופטים, אני רק רוצה לפתוח את זה שנייה, היא מספר שופטים בסייעתא דשמיא לפתח. ואנחנו יודעים בספר שופטים בעזרת השם, ויהי בימים ההם, וילחמו בני עמון עם ישראל, ויהי כאשר נלחמו בני עמון עם ישראל, והלכו זקני גלעד לקחת את יפתח מארץ טוב. ויאמרו ליפתח, לך והייתה לנו לקצין ונחמה בבני עמון. הם הולכים ליפתח, מבקשים, אני נותנת את זה בקצרה, מבקשים מיפתח שילך וילחם בבני עמון.
ואנחנו רואים בסייעתא דשמיא שיפתח אומר, ומבטיחים ליפתח שאם הוא ילחם וינצח, והלכתי עמנו ונלחמת בבני עמון והיית לנו לראש לכל יושבי גלעד. הוא אומר להם, אתם הרי בלאו הכי מבזים אותי, אמרו לי אם אתה מנצח אנחנו נשים אותך לראש על כל יושבי גלעד. ויום יפתח אל זקני גלעד, אם משיבים אתם אותי להילחם בבני עמון ונתן השם אותם לפניי, אנוכי יהיה לכם לראש. ואמרו זקני גלעד אל יפתח, השם יהיה שומע בנותינו, אם לא כדברך כן נעשה. ואז הולך יפתח ועונה לבני עמון ואומר להם, שולח מלאכים אל מלך בני עמון, בני עמון לאמור, מה לי ולך כי באת אליי להילחם בארצי. ויאמר מלך בני עמון אל מלאכי יפתח, כי לקח ישראל את ארצי בעלותו ממצרים מארנון ועד היבוק ועד הירדן, ואתה השיבה את הן בשלום. זה מזכיר לכם משהו שטוענים שאנחנו לוקחים אדמות של מישהו? ויוסף עוד יפתח וישלח מלאכים אל מלך בני עמון ויאמר לו, כה אמר יפתח, לא לקח ישראל את ארץ מואב ואת ארץ בני עמון, כי בעלותם ממצרים, וילך ישראל במדבר עד ים סוף ויבוא קדשה, וישלח ישראל מלאכים אל מלך אדום לאמור, עברה נא בארצך ולא שמע מלך אדום, וגם אל מלך מואב לא שלח, וגם אל מלך מואב שלח ולא אהבה, והיה שם ישראל בקדש, וילך במדבר ויסב את ארץ אדום ואת ארץ מואב, כי לא הסכימו לתת להם לעבור דרכם. ויוב, למרות שימו להם הם יקנו אוכל בכסף שלהם ויקחו מים מהם וישלמו להם עבור זה, אפילו שלישראל היה כל מה שהם צריכים בכדי להנות את המערכים שלהם. ויבוא ממזרח שמש לארץ מואב ויחנון בעבר ארנון ולא בר בגבול מואב, כי ארנון גבול מואב. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי מלך חשבון ויאמר לו ישראל, נעברה נא בארצך עד מקומי. ולא האמין סיחון את ישראל עבור בגבולו, ויאסוף סיחון את כל עמו ויחנו ביעצה וילחם עם ישראל. כמו שבסייעתא דשמיא להבדיל אלפי הבדלות, אבל כשהכריזו על הקמת מדינת ישראל ונתנו את החלק שנתנו לישראל וחלק נתנו לערבים, מיד עם הכרזת העצמאות קמו ערבים להילחם בישראל. והייתן השם אלוקי ישראל את סיחון ואת כל עמו ביד ישראל, ונתן הקדוש ברוך הוא אותם ביד ישראל. ויקום וירש ישראל את כל ארץ האמורי יושב הארץ צרי, וירש את כל הארץ הזאת, כי הם באו ונלחמו, הם לא ביקשו להילחם איתם. וירשו את כל גבול האמורי מארנון ועד היבוק ומן המדבר ועד הירדן. ואתה השם אלוקי ישראל הוריש את האמורי מפני עמו ישראל, ואתה תירשנו, הלא את אשר יורישך כמוש אלוקיך אותו תירש, ואת כל אשר הוריש השם אלוקינו מפנינו אותו נירש. אותה תשובה היא גם היום לכל מי שבא ויש להם טענות על הגבולות של ארץ ישראל בסייעתא דשמיא. ואתה הטוב טוב, אתה מבלק בן ציפור מלך מואב, הרוב רב עם ישראל, אם נלחם בם. לכן אומר לו, מה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא זה שלנו, אתם, אנחנו לא קראנו מלחמה עליכם, אתם אלה שקראתם מלחמה עלינו, ואתה רוצה משהו, תבקש מהאלוקים שלך. ואז מבקש פנחס, סליחה, מבקש יפתח מהקדוש ברוך הוא, וידר יפתח נדר להשם ויאמר, אם נתון תיתן את בני עמון בידי, והיה יוצא אשר יצא מדלתי ביתי לקראתי בשובי בשלום מבני עמון, והיה להשם ואליתי הוא עולה. ואז השם נותן, תראו מה הוא אומר, הוא אומר, הוא נודר נהדר, שמי שיצא ראשון מביתו, הוא ייתן אותו עולה לקדוש ברוך הוא. זה דבר של שטות, אבל יפתח לא היה תלמיד חכם, ולא חשב על זה, הוא רצה לשמח את הקדוש ברוך הוא, להראות לו כמה הוא רוצה לעזור לעם ישראל, ולשמח, ולכן הוא לא, סוף מעשה במחשבה תחילה, והוא לא חשב מספיק כנראה לפני שהוא פצע את פיו. ויבוא יפתח המצפה אל ביתו, השם נותן את בני עמון בידיים של יפתח, והוא מנצח. ויבוא יפתח המצפה אל ביתו, והנה ביתו יוצאת לקראתו. ומי יוצאת לקראתו? הראשונה מהדלת, הבת שלו. יוצאת לקראתו בתופים ובמחולות, ורק היא יחידה, ואין לו ממנה בן או בת. ואין לו ממנו בן או בת. ויקיר אותו אותה, ויקרא את בגדיו, ויאמר, אהה ביתי, אחריה הכריעתני, ואת היית באוכריי, ואנוכי פציתי פי אל השם, ולא אוכל לשוב.
ותאמר אליו, אבי, פצית את פיך אל השם, עשה לי כאשר יצא מפיך. וואו, תראו מה זה. והאפקה על בתולי אנוכי, אומרת, וירדתי על הערים, והאפקה על בתולי אנוכי. ואז כתוב, ויעש לה את נדרו אשר נדר, והיא לא ידע איש, ותהי חוק בישראל. מה זאת אומרת, ותהי חוק לישראל? מפרש רש"י. שלא יעשה אדם עוד כן, שאף אחד לא יעשה כזה דבר שוב. ייתן כזאת שבועה, כזה נדר, שאי אפשר לקיים אותו. ומי ששילם את הנדר זה הבת שלו. ושאלו כך במדרש, שאלו, הלך יפתח הגלעדי אצל פנחס, או הוא בא אצלו, היה מתיר לו נדרו. עמדו בגדולתן. אז בואו נבהיר, באותו זמן שיפתח היה, גם היה פנחס, כי אתם זוכרים, נתן לו הקדוש ברוך הוא את בריתו שלום. ועכשיו דיברנו על זה, יצחק, פנחס, אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו ארבע, בסייעתא דשמיא, והיה פנחס, ופנחס היה כהן גדול עם רוח הקודש. אז מה קרה? מדוע פנחס לא הלך להתיר ליפתח את נדרו? הרי יכל להתיר אותו, זה ברור שהוא לא התכוון, הוא לא ידע שבתוצצה, וברור שהוא לא התכוון לזה. ולכן יש מקום להתיר את הנדר, ואז יכל ללכת ולהתיר את נדרו. מדוע לא הלך יפתח לפנחס, ומדוע פנחס לא הלך ליפתח? יפתח הרגיש בושה שכאילו, שהנדר מראה שהוא לא היה תלמיד חכם. יתר על כן הוא היה ראש בני גלעד, אז הוא לא רצה ללכת, הרגיש שהוא נשא גדול ולא רצה ללכת לפנחס. פנחס אמר שזה לא תלמיד חכם, ורצו שהוא יבוא אליו להתיר לו את נדרו. זה לא הלך אצלו וזה לא הלך אצלו, כל אחד מפני גדולתו. תראו מה עושה יצר הרע עם רגש של גאווה. מי נהנש בגלל זה? מי קיבל את הנדר? הבת שלו, שלא לא זכתה להינשא, והלכה לגור בערים, וחיה לבד בבדידות, נשארה בתולה כל חיה, פעם בשנה היו הולכים אליה לבקר אותה. תתארו לכם איזה צער. ועכשיו אנחנו באים לעצם העניין. ואנחנו רוצים לראות בסייעתא דשמיא, מה קרה? אז הקדוש ברוך הוא כתוב שהקדוש ברוך הוא נפרע גם מפנחס וגם מיפתח. כי מי ששילמה את הנדר זאת הבת של יפתח. איך נפרע מפנחס? שרוח הקודש עזבה אותו. ואיך נפרע מיפתח? שנעשה לו עלינו באחרית הימים חולה, והחולי שלו לא עלינו, התחילו ליפול לו איברים מהגוף. כל מקום שנפל איבר קברו אותו, שלא נדע. לפנים כתוב בדברי הימים א' פרק ט' פסוק ח', לפנים הוקה השכין וניפול איברים שנאמר ויקבר בהרי גלעד. שלא נדע, איברים, כל מקום שהיה נופל עבר, ליפתח היו קוברים את העבר באותו מקום, תתארו לכם. ואז הקדוש ברוך הוא לקח את רוח הקודש מפנחס. עכשיו בואו נסתכל. באותו זמן שפנחס היה חי, הייתה חיה דבורה הנביאה. באותו זמן בסייעתא דשמיא, ובאותו זמן אנחנו יודעים, ודבורה אישה נביאה אשת לפידות, היא שבתה את ישראל בעת ההיא, והיא יושבת תחת אומר דבורה, בין הר המה ובין בית אל בהר אפרים, ועלו אליה בני ישראל למשפט. זאת אומרת, אישה יושבת בסייעתא דשמיא, היא אשת לפידות, שופטת את ישראל בעת ההיא, יושבת תחת אומר דבורה, שלא יהיה ייחוד, יושבת בחוץ, בין הרמה ובית אל, בהר אפרים, למשפט את ישראל. ישראל באותו זמן היו מלאים את עצמם, ולא פורעים, היא גם אומרת להם לפרוע, לעשות פריעה, היא תלמידה חכמה, היא יושבת ולומדת תורה, ונכנסת לפרדס, והקדוש ברוך הוא מזכה אותה לשפוט את עם ישראל. אנחנו עכשיו הולכים לרמב״ם. ברמב״ם בסייעתא דשמיא, הלכות יסודי התורה בסייעתא דשמיא, פרק ז' הלכה א', כתוב, אין הנבואה חלה אלא על חכם גדול בחוכמה, גיבור במיתותיו, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם. זאת אומרת שלא יהיה כעסן, וכמובן שלא יהיה לו את אב הטיפוס של המידות הלא טובות, שזה גאווה. זאת אומרת שהוא בעל ענווה. אלא הוא מתגבר בדעתו על יצרו תמיד. זאת אומרת שהוא לומד את תורתו של הקדוש ברוך הוא, ואז מתעדנת נפשו,
והוא בעל דעה רחבה נכונה עד מאוד. האדם שהוא ממולא בכל המידות האלה, שלם בגופו, כשיכנס לפרדס וימשך באותם עניינים הגדולים הרחוקים, ותהיה לו דעה נכונה להבין ולהשיג, והוא מתקדש מדרכי כלל העם. ההולכים במחשכי הזמן, והולך ומזרז עצמו ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מדברים בטלים, ולא בהבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו תמיד למעלה, קשורה תחת הכיסא, תחת כיסא הכבוד, להבין באותן הצורות הקדושות התורות, ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא כולה, מיד רוח הקודש שורה עליו. תראו לכם בסייעת הדשמיה. אנחנו רואים, עכשיו בואו נבין, כל זה בסייעת הדשמיה, אנחנו רואים בסייעת הדשמיה שזה מתקיים בדבורה הנביאה. אז כתוב כך, כך אמרו באליהו רבה פרק ת', אליהו רבה פרק ת', וכי מה טיבה של דבורה ששפטת את ישראל בעת ההיא? איזה עת ההיא? בעת שפנחס נמצא, פנחס כהן גדול, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן הגדול נמצא שם. וכי מה טיבה של דבורה ששפטת את ישראל בעת ההיא ומתנבאה עליהם, עוד היא נביאה, והלא פנחס בן אלעזר היה בימים ההם. מעיד אני עלה את השמיים ואת הארץ, בן ישראל, בן עקום, בן איש, בן אישה, בן עבד, בן שפחה, הכל לפי המעשה שהוא עושה, רוח הקודש שורה עליו. זאת אומרת, אם מגיע לאישה בסייעת הדשמיה, אם אין זכות, בזכות נשים צדקניות נגלו עם ישראל ממצרים, ובזכותן עתידין להיגאל. בדיוק שאומר, כמו שאומר על זה בסייעת הדשמיה, מעם לא עז, על פי הזוהר הקדוש פרשת שלח לך, והרב אשלג, עליו השלום זכותו תגן עלינו, בפירוש הסולם, ואם זכו יהיה מבשר אליהו, ואם לאו תהיה אישה מבשרת. זאת מבשרת ציון, והיא חפצי בה אשתו של דוד שאימו של משיח בסייעת הדשמיה. וממה זכתה? כך אמרו, בעלה של דבורה היה, עם הארץ היה. אמרה לו אשתו, בוא ואעשה לך פתילות והולך אותם לבית המקדש בשילו. אז יהיה חלקך בין אנשים כשרים שבהם ותזכה לעולם הבא. והוא היה עושה פתילות אבות כדי שיהיה אורן מרובה. לפיכך נקרא שמו לפידות. והקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות הוא. ואמר הקדוש ברוך הוא לדבורה, אתם כיוונתם לשם שמיים ועשיתם פתילות אבות כדי שיהיה אורן מרובה, להרבות של שמיים, להרבות אור של הקדוש ברוך הוא, אור של התורה של הקדוש ברוך הוא, לא אותה תורה למען לעשות שם חס ושלום לעצמנו, כמו שעשה דור הפלגה. אלא בעזרת השם כוונתם לשם שמיים, ואז כיוונתם לשם שמיים ועשיתם פתילות אבות כדי שיהיה אורן מרובה, גם אני ארבה אתכם בישראל וביהודה ו12 שבטי ישראל. ולכן חוכמת נשים בנתה ביתה, לא רק דאגה לעצמה, אלא לכל המשרד ודאגה לבעלה, זה אהבה, נתינה. אפילו שהייתה גבוהה ממנו, ברוחניות, בנבואה, בידיעה של התורה, את התלמידה חכמה, היא לא הסתפקה לדרגות הגבוהות שהגיעה אליהם, אלא היא דאגה לבעלה שגם הוא הצטיין במצוות ומעשים טובים. ולכן בסייעת הדשמיה, ועלו אליה בני ישראל למשפט, ולכן ברק, שגם נקרא מיכאל וגם נקרא לפידות, לפידות בגלל שהיו מביאים לפידות, לפידים עבים שיוכלו להדליק אותם בשילו, בבית המקדש בשילו, בסייעת הדשמיה. ואנחנו בסייעת הדשמיה רואים איזה זכות הייתה לדבורה הנביאה, ותשימו לב, בגלל גדולתן, בגלל פנחס, אנחנו לומדים הרי ממשה רבינו. משה רבינו, שהיה מלך ישראל, המשיח של ישראל, הלך וכיתת רגליו בברשת קורח לדתן ואבירם, לדתן ואבירם בכדי לעשות שלום בישראל. הם היו אומרים לבוא אליו, היו צריכים לסחוב, לגרור אותם, שיפלו אפיים ארצה לפני משה רבינו. אבל הם לא רצו לבוא אליו. אז משה רבנו, עם זה שהוא מלך על ישראל, עם זה שהוא משיח של עם ישראל, הולך לאוהלים של דתן ואבירם. לכן פנחס, תראו מה זה יצר הרק, עובד ממש בקטנות, אנחנו רואים, ובלי לשים לב, אדם לא סבלב לפעמים לדברים שקורים סביבו. ואנחנו רואים שבסייעת הדשמיה,
כל הניצחון על סיסרא ועל מלך יבין נעשה על ידי נשים, על ידי דבורה הנביאה ועל ידי ששולחת את בעלה ברק, ועל ידי יעל אשת חבר הקיני, זה על ידי נשים. ולכן בסייעתא דשמיא אנחנו רואים גם בשירה היא מתחילה והיא מציינת את הנשים בסייעתא דשמיא, רק רגע אני... היא מציינת את הנשים בסייעתא דשמיא, ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור, בפרוע פרעות בישראל, בהתנדב עם, ברכו השם, שמעו מלכים, האזינו רוזנים, אנוכי להשם, אנוכי השירה, זמר להשם אלוקי ישראל. ואז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא, יעל חדלו ארחות והולכי את נתיבות, ילכו ארחות הכלכלות. אנחנו רואים בסייעתא דשמיא, יש פה, תבורך מנשים יעל, אשת חרב ורקיני, מנשים באוהל תבורך. בסייעתא דשמיא אנחנו רואים שמתייחסים פה לנשים בכל השירה, בעזרת השם, לפני שמתייחסים לגברים. כי כל ההצלה זה על ידי נשים, כמו שנעשה על ידי אסתר המלכה בסייעתא דשמיא. ואז אנחנו מגיעים, תראו מה, איך הקדוש ברוך הוא, זוכרים, דיברנו על מלכי צדק, מלך שלם, דיברנו על השם של ירושלים, איפה זה מגיע, מלכי צדק, מלך שלם, שן בן נוח, כשמגיע בסייעתא דשמיא, ויר אליו, באלוני מראה, בפרשת ויר, אנחנו רואים שמגיע אליו, אברהם יוצא להילחם ולהציל את לוט מארבעת המלכים, ששבו אותו, הוא מציל את לוט בסייעתא דשמיא, ואנחנו רואים, זה פרשת לך לך, ואנחנו רואים בסייעתא דשמיא שמלכי צדק יוצא, כשהוא חוזר מנצח, מלכי צדק יוצא לקבל את פניו ביין ולחם, ואז הוא אומר ברוך אברהם לכל עליון, ובגלל שהוא מזכיר את שם של אברהם אבינו לפני השם של הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא מברך את הקדוש ברוך הוא, קודם מברך את אברהם, הקדוש ברוך הוא לוקח את הכהונה שהייתה למלכי צדק, מלך שלם, שהוא בעצם שם בן נוח, הוא לוקח את הכהונה ומעביר אותה לאברהם אבינו. ותסתכלו בנות יקרות, הנה, אנחנו רואים שפנחס לא הלך להתיר את הנדר, והיה מקום להתיר את הנדר של יפתח, ויפתח לא הלך לבקש התרת נדר, ושילמה על זה הבת שלו. אנחנו רואים כאן גם דבורה הנביאה, שהייתה יושבת תחת תומר דבורה, ושופטת את עם ישראל, ומלמדת אותם תורה, מלמדת אותם את ההלכות, ושולחת את כל הצדיקים בעם ישראל ללמד בסייעתא דשמיא את כל עם ישראל, בכל שטחי, בכל השבטים בעזרת השם, להחזיר להם את התורה, שיעבדו את הקדוש ברוך הוא, שיבקשו מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בית המקדש בעזרת השם. אנחנו רואים שבשנייה אחת, כשהיא אומרת, חדלו פרזון, בישראל חדלו, עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. אם הייתה אומרת, עד שהקדוש ברוך הוא הקים אותי דבורה, אז לא הייתה הולכת מן הנבואה. בגלל שאמרה, עד שקמתי דבורה, תראו איך הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים. לכן, בנות יקרות, מה שרציתי להראות לכם פה בסייעתא דשמיא, שיש שתי אפשרויות, הכל תלוי בזכויות של ישראל. אם זכינו בעזרת השם, ויש לנו זכות, המבשר יהיה אליהו נביא, ואם לא זכינו, אז בסייעתא דשמיא, זאת אומרת שיש לנו יותר, לא עלינו עבירות מאשר זכויות, אז המבשרת תהיה אישה, אליהו נביא יבוא ויכתיר את משיח, אבל בסייעתא דשמיא תהיה המבשרת, והיא מבשרת ציון, והיא חפצי בה, בסייעתא דשמיא, בנות יקרות. אני רוצה בסייעתא דשמיא לברך אותנו שנזכה לנחמה מאת הקדוש ברוך הוא. אנחנו יודעים ש כמו שרמז לנו הקדוש ברוך הוא שבניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שאמרו צדיק כי טוב בעזרת השם, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו, אנחנו רואים הכל חבוי בנחמו נחמו עמי אומר אלוקיכם, וזה רק ממש הקצה של כל הדברים שנמצאים בסייעתא דשמיא, כששוחים לתוך הפסוקים בעזרת השם. אני רוצה לברך אותנו, שנזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו, אמן. אליהו נביא זכור לטוב, ללא מפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ורבים הלכה כרבים. ונזכה בסייעתא דשמיא, תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים.